ערב טוב, שבוע טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה. המשחק שנועל את משחקי השבת במחזור ה-15 בליגת 1-0, מכבי נתניה מארחת את הפועל תל אביב. המאבק הזה מסתיים בניצחון של הפועל תל אביב עם אושבולד, שעכשיו חודר לתוך הרחבה. אושבולד מסיר את זה ימינה! 1-0 להפועל תל אביב! צ'יבוטה! זה היה מהיר, זה היה חד, וזה ה-1-0 של האדומים. מאביס צ'יבוטה מעניש. כדור אור עכשיו לבוא של צ'יבוטה, צ'יבוטה מצליח להשתלט על זה, צ'יבוטה באחד על אחד, נעצר שם על ידי צרפתי. זה צריך היה להיות השני של צ'יבוטה, השני של הפועל תל אביב. כהן עם ההגבהה, שוב נגיחה של הפועל תל אביב, הנה ינסה להגיע, מצליח עם הראש, הפועל עדיין לא מצליחה להרחיק, הנה ההזדמנות, ו1-1! בעל קושצ'נקו, בין הרגליים של זובס, אל הרשת, אל אולי עוד משחק מטורף בליגת 1-0, זה כבר לא 1-0, זה סתם 1-1. הנה עכשיו ניסיון לדאבל פאס, פלקושצ'נקו! אוי, כמה שזה מקסים! כמה שהוא מקסים! כמה שנתניה מרגישה עכשיו קסומה! 2-1! איזו פתיחת משחק! 25 מטרים אלכסונית מהשאר, פלקושצ'נקו אל הכדור ונעצר על ידי זובס. הלך למסגרת. בטח, עוד בעיטה למסגרת שלו. מאבד את זה לרוטמן. אביב ברם עושה את התנועה, ורוטמן! באנגלית היו אומרים צ'יקי. סיון יפה. רוטמן. הנה ההזדמנות, שירינו! בניגוד לאינו בהתקפה הקודמת, רוטמן כן ראה את ההצטרפות מהצד השני, מסר בזמן. צ'ירינו ביתה רעה. והמשחק הזה נגמר. הרצף בצהוב שחור נמשך. ניצחון רביעי ברציפות לגיא צרפתי. וזה כבר הרבה מעבר לאפקט המאמן.